את נורא מוכרת לי. מה שמך? שני. מה זה צבע אדום, לא? במקרה שלי זה ראשי תיבות. שני זה ראשי תיבות? של מה? שוב נולדה ילדה. שום נולדה ילדה. גם את מכירה דבר כזה? מה זה נפוץ? ששני זה שום נולדה ילדה? בת שלישית זה שום נולדה ילדה? אז בת רביעית זה דנה? די נשבר הזין? כאילו מה... באמת אני מכיר אותך. מאיפה אני מכיר אותך? יצאנו יחד? היה זה, לא? לא? סט שלך. מה, יצאנו תקופה או... דייט אחד יצאנו? מה, איך נסגר? מה? זרקתי אותך. זרקת אותי. ואיזה נקמה מתוקה שאת משלמת 100 שקל לראות אותי חזרה. נכון? נכון? זה סוג של נקמה. באמת, זרקת אותי? יו, לא זוכר. איזה קטע. התחתנת? לא התחתנת. אני נשוי עם 2. מישהו יתקדם פה שאני... איפה את גרה? הרצליה? דירה שלך או שכירות? לי יש דירה. סתם.